הביטחון והשב"כ, המשטרה, ממשיכים בחיפושים אחר הרוצח מתל אביב, ומתנהל מאמץ גדול בשטח עם הרבה כוחות, מאמצים מודיעיניים בלתי פוסקים. המאמץ הזה נעשה גם בסיוע ובעזרה מצד אזרחי ישראל שמגלים ערנות וגם אחריות. אני אבקש משר הבט"פ למסור עדכון קצר לממשלה, ואני מבקש גם לעדכן במשהו נוסף. כשהקמנו את הממשלה, אני ביקשתי מהשר ארדן ואחר כך מהמפכ"ל לעשות מאמץ אדיר לשנות דבר שקיים במדינה קרוב ל-70 שנה, וזה היעדר אכיפת חוק במגזר הערבי. האזרחים עצמם סובלים שם, סובלים מפשע גובר, וכל אזרחי מדינת ישראל סובלים מההסתה וגם מהאלימות, שהיא גם פלילית וגם לאומנית, שפוגעת בכל אזרחי ישראל. ולכן המאמץ הזה הוא מאמץ אמיתי. אנחנו החלטנו לעשות שינוי ולהביא לאכיפת חוק. אכיפת חוק בכל התחומים, בחוקי הבנייה שאינם נאכפים כלל, בחוקי הרעש שאנחנו שומעים מהמסגדים, בהסתה שיש מהמסגדים וכמובן ברשתות החברתיות, וגם לצערי במערכת החינוך, וגם בדבר בסיסי, שזהו איסוף נשק בלתי חוקי שנמצא באמת בכמויות גדולות מאוד במגזר הערבי.